אני רוצה שנשמע כאן לראשונה את הסיפור של בבא יגו מפי בנו רבי משה בכבוד. שלום קהל יקר לכל מי ששומע אותנו. אני יכול רק לספר אולי סיפור קטן, שכאשר אני בעצמי הייתי משרת אותם, ילד בן 10-11, ואז אני זוכר שבאחת הישיבות שישבו, אני עוד מדמיין את שלושתם ביחד, בבא סאלי אומר לו לבבא יגו, טוב, בבא יגו, תן לי את משה שילך ללמוד בישיבה, מה הוא עכשיו לומד באליאנס, בית ספר, מה, תן לי שם, אתה אומר לו. אז אבא, בבא יגו אומר לו, הוא צריך אחסנן נסקסיו ליהודיה, לשאול את האישה, איך היא אומרת. אז הוא קרא, בבא סאלי קרא, אללה ליקוט, אזי, אזי הנה, אזי, דבא משה שיאמל הנה, חליני נבה, אם שיקרא מעיה, פלישי באו גשמעיה חדר, חדר דיאלי, יש מעיה, וכל שם יחסו תחיר, הוא יקרא. בעברית, מה פירוש? זאת אומרת, אני רוצה שאני אקח אותו איתי לישיבה, ללמוד, והוא יהיה אצלי בבית, יחיה אצלי בבית, ולא יחסר לו כלום, אל תדאגי. אז היא אמרה לו בערבית, יואי לך להשידנה, אש אדנה מן כולו. זה משפט שאני זוכר אותו טוב. זאת אומרת, תרגום, אם אמר את זה אדוננו, סידנה זה אדון, אדוננו, מה יש לנו להגיד? כל מה שאומר אדוננו, נעשה. כעבור 3-4 שעות מצאתי את עצמי עם בבא סאלי באוטו שלו, באוטו שהיה מכוניות של שנות ה-40, ואז עם שק קטן של בגדים וכולי וכולי, ונסענו לריסני. חייתי איתו שם זמן, שירתתי אותו, עשיתי לו מסאז' ברגליים, ולמדתי ממנו הרבה. הוא היה נח ואני הייתי קורא לו בעין יעקב, או במשנה, או בזה. כשאני רואה שהוא קצת נרדם, אני שותק ואומר, אז ככל לב להרוויח. אבל אסקט, למה שתקת? חשבתי שאתה ישן. הוא אומר, לא, אני לא ישן, תמשיך. אלה היו דברים. היו ימים טובים מאוד בבית של בבא סאלי, תחת חסותו, הייתי כשנה. אחר כך חזרתי לעיר והמשכתי בעיר, אבל אז בדיוק אחרי זה אבא נפטר, זכרו לברכה, וכל הלימודים שלי בקודש עברו ללימודי חול, ונסעתי לרבת, שם הייתי, למדתי בסמינר למורים. הואיל והבן הצדיק רבי משה היה בן בית, כמו שבבא סאלי הבטיח לאימא, לרבנית. עם רבי ברוך, ביחד. עם רבי ברוך. גדלנו ביחד. איפה ישנת? שם נהיה בחדר, בחדר של בבא סאלי, אני במיטה והוא במיטה. כן, באותו חדר. עכשיו, יצא לך לנסוע עם בבא סאלי לפעמים, לקברי צדיקים? בוודאי, בוודאי. לכל מקום היינו נוסעים. היינו נוסעים, לוקחים אותנו והולכים להתפלל למשל בקבר של בבא דו, שהוא אבא שלו וכל הקברים של משפחת אבו חצירה. רבי מסעוד אבו חצירה, רבי מחלוף, לא, רבי מחלוף הוא היה חי עוד. רבי מסעוד. רבי מסעוד, כן. אביו של אבא סאלי, כן. זה אבא שלו, והדוד שלו, שהרגו אותו, שרצחו אותו. אחי, רבי דוד, עטרת ראשנו. רבי דוד, כן. אז באים להתפלל שם בקבר, מדליק נרות וקוראים, ומתפללים וקוראים עם האנשים שהיו לידו, תמיד גם אנשים אחרים היו, ומארגנים מניין, לא בעיה, וזהו. אגב, שהיית בבית של בבא סאלי, איך אתה מתאר את הלילות? לפעמים היית רואה אותו אומר תיקון חצות? יצא לך לראות כזה דבר? תקשיב גם ליום חצות, בוודאי. איפה היום התיקון חצות? יושב על הארץ, עד הדלת? אני לא חושב. האמת ישנת, אבל פעמים קרה שראית כזה את המעמד הזה? אני יושב על המיטה, על המיטה. ישיבה מזרחית. אגב, לא רק זה. אני הלכתי ללמוד בישיבה של לובביץ' במקנס. כן. ובבא סאלי כשהיה בא למקנס, היה קורא לי.
היה סולח לי, הייתי אצל המשפחה, משפחת חמו, בן חמו, ושם היה מתארח, ואני שם הייתי בחדר שלו, בחדר ביחד איתו. ושם הייתי משרת אותו, תביא מים, תביא מים. וכל מקום שבבא סאלי היה הולך, מעבר לתפילין שהיו באים איתו, היה מתלווה אליו והיה לו תיק של הספרים, שק של הספרים שלו? לא. סידור? לא. אולי בתיק, במזוודה, היה לוקח משהו כזה, פיזיקלון, משהו היה. אם לא, אז אם הוא בא למכנס, לא חסר ספרים. מביאים לו בבית כנסת ספרים. ואיך היה הנסיעות איתו? מה היה עושה כל הדרך? איך היה חוויית הנסיעה במכונית? תראה, אז אני אומר לך, אם הוא דיבר, אם היו אחרים, יותר מבוגרים, אז דיברו איתו. אני, מה יש לי לדבר איתו? כן. בסדר. היה אומר רק, אתה ישן? לא, אני לא ישן, זה בסדר. אתה רעב? לא רעב. בסדר, כן. אז מגיעים לעיר, קודם כל, עושים הפסקה, כי זה ארוך, באיזה גן, משהו כזה, כן? אוכלים, שותים, וממשיכים. מביאים מהבית, כמובן. אז תמיד הוא דאג ממש כמו בן. אז כן. עכשיו, כשהיית לומד שם בתפילת, מי היו הרבנים שהיו מלמדים בישיבה שלמדת שם? מי אז לימדו אותך? אז היה בבא סאלי, ולפעמים גם בבא חכי, כי הוא היה בעיר אחרת. בבא חכי קצת, קצת מאוד, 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 מאוד. בבא מאיר גם היה שם אז? בבא מאיר, בוודאי. בבא מאיר היה. ומאיר, והיה עוד, אתה מחזיר אותי 60 שנה. היה רבי יעקב בן חמו, אבא של רבי שלמה בן חמו, אב של קריית גת. הוא היה תקופה שם למד שם תלמידים. זה לא היה בתקופה שלך. אני יודע אם אתה מתקדם. רבי אברהם חמו. רבי יעקב. מה ראיתו אגר באשקלון? אתה לא זוכר. טוב, מה שזכרתי זה כבר טוב. בבא סאלי, כן, בבא סאלי לימד אתכם ממש, את התלמידים? כן, אני, מה זה, אני, הוא יושב במיטה שלו, ואני במיטה, ואני יושב לידו, קורא איתו, ומלמד אותי, וזה, או בשולחן, היה לשולחן שבת, יושבים, תקרא, תלמד. עכשיו, איך היה סעודות השבת עם בבא סאלי? זה סיפור, תמיד היו אנשים. אורחים. היה הרבה אורחים. היו אורחים, אורחים, ושירה, וזמרה, ומה לא. מה, סעודות קצרות או רחבות? רחבות מאוד. בכלל, ביום שבת מתחילים עד מנחה. מתחילים שם, אולי קצת איזה, היה נמנום קטן, שהוא נח, ואחר כך ישר הולכים לבית כנסת, היה מעל. כן. והוא גם כן, הוא היה תמיד יושב בלחנייה. בחדר שלו, ליד בית הכנסת. אולי מתפלל איתכם ביחד. לרוב. הלו חלון פתוח. נכון, זהו, אני זוכר את זה. אוקיי. ומה אתה זוכר מבבא חכי, מאותה תקופה? לא, בבא חכי, קשה לי. בבא חכי פה בארץ יותר הכרתי אותו. מה אתה זוכר בארץ עם בבא חכי? שבאתי עם אמא שלי. כן. אמא שלי הייתה מארחת אותו טוב מאוד. כן. היא חברה לנשים שהיו שלו פה, שתי נשים, חיו ביחד. ללחנה ולמריה וכולם היו, כן, וזוכרים יפה. כשהגענו, הזמינו אותנו ברמלה, ואני זוכר, אבא חכי, אז באמת, הופעה הגדולה שלו. וטוב, אז הייתי בגיל 22, וכבר... אז היה מפגש המשפחות בעצם, אחרי הרבה שנים. היה מפגש עם השמחות, היינו אצלם, זה שבוע ימים. אצלם. אצל בבא חכי. והיה את ההילולה שבבא חכי היה מקיים לרבי יעקב הסבא שלו. נכון.